הילדה התחילה לפרקס, לא הסתכלה עלינו, לא הגיבה לנו כלום. לראות ילדת פרח כזאת עם שמחת חיים, פתאום ככה זרוקה כזה עמותה. אני רחלי בת 32, אימא של רבקה בת 2 ו4 חודשים. 6 בבוקר אני קמה להחליף לילדה טיטול, והיא לא מגיבה. הזמנו אמבולנס, הילדה פשוט התחילה להכחיל בשפתיים. התחלתי לרעוד, נכנסתי ממש לפחד שעוד שנייה אני מאבדת את הילדה. כשהגענו לטיפול נמרץ, אז הרופאים אומרים לנו, הכל קרס. הכבד מתחיל להשתולל ולא יודעים מה יהיה עוד כמה שעות, ואמרו לנו, צריכים להיפרד ממנו. ואז הוא אמר, לחשוב על היום המחר. ואז אני שמעתי את המילים האלה ופשוט פרצתי בבכי, יצאתי החוצה, לא יכלתי לנשום. אמרתי, השם, תעזור לבת שלי, היא הילדה שלי, תעזור לה. כל מי שאני מכיר אותה, יודע שרבקה היא ילדת שמחת חיים, וטרנית. כי זאת לא רבקה שאנחנו מכירים, זאת לא רבקה שכולם מכירים. אנחנו שואלים את הרופאים שאלות והם אומרים, אנחנו לא יודעים למה כל המערכות שלה קרסו. אנחנו רוצים שיהיה לנו עזרה מהרופאים מחו"ל, שיעזרו לנו להחזיר את רבקה לחיים. אני רוצה את רבקה שלי בחיים, אני רוצה שהיא תהיה בריאה וחזקה. אני פונה אליכם, מתחננת אליכם, תעזור לי להציל את רבקה שלי. ואני לא רוצה להגיע ליום הזה שרבקה שלי קורסת.